אנחנו ממשיכים, איתי אבי דבוש, מייסד תנועת הפריפריה. שלום אבי. אז לחשו לי באוזניה שאתה ככה בין זיהוי גופות ובין לוויות ומתעסק עם כל השכול הזה. אתה רוצה קצת לתאר לנו את הימים האחרונים שלך? קודם כל, הימים האחרונים זה כמו יום אחד ארוך מאז השביעי לאוקטובר. עם התעסקות הבוקר, אני יכול להגיד, אני מקהילת נירים, מקיבוץ נירים, אז הבוקר הייתה לנו בר מצווה מאוד מאוד מרגשת, ולידה שבעה. הגיע בין היתר שר הקליטה, אופיר סופר, ומיכאל ביטון, חבר הכנסת, ששניהם חברים טובים, והם היו בין לבין, ותוך כדי גם דיון על מה יהיה עתידנו ומה פתרון הביניים שלנו. וכן, אני מרכז את הנושא של הנעדרים בנירים, ויש לנו לצערי גם ענייני זיהוי גופות עוד מהשביעי לאוקטובר, ובתוך כל זה אנחנו מנסים לתפקד בכל הכוח, בצורה הכי טובה, גם בשביל הילדים שלנו וגם בשביל עצמנו. כן, אתה מייסד תנועת הפריפריה. אנחנו עכשיו מתעסקים בפריפריה המסוימת הזאת, שכרגע אתה נראה בבית מלון, אתה בבית מלון? נכון, אנחנו באילת. בעצם מפונה מהבתים, גם בצפון, גם עוטף עזה. איזה אופק אתם רואים? מדובר על תהליך שהוא תהליך שככל הנראה ייקח מספר חודשים. איזה אופק אתם רואים? כן. אז אנחנו עדיין לא לגמרי רואים, וקודם כל זה עניין רגשי. אנחנו במצב שחיים כל דקה ושעה ויום לפני עצמו, וקשה מאוד להסתכל קדימה. אבל כרגע מדובר על משהו כמו עוד חודשיים בבית המלון, שזה אולי למישהו, נראה לי שלא, אבל אולי למישהו נשמע נחמד, אבל זה מאוד מאוד קשה. תחשבו שזה הבית שלכם ותו לא, ואין בית אחר. כאילו, אנחנו לא יכולים לחזור כרגע לבתים. מדובר על זה שאולי... נוהגים ללכת לבית מלון ללילה או שניים או שלושה, אף אחד לא רוצה להיות בחדר אחד, ובוודאי בלי הדברים, בלי לדעת מה קורה עם הבית שלך. אני מקווה מאוד שעם ישראל כולו מבין את זה, ולא רוצה להתחלף איתכם. אז עכשיו מדובר על זה שאולי בשבועיים הקרובים נציג משפחה אחד יוכל לחזור למשהו כמו שעה, לארוז עוד דברים, לרוקן את המקרר, בתקווה שיש, כאילו יש מקומות כמובן, הנה תמרת תמונות, שגם זה לא קיים, אבל אנחנו לפחות משהו כמו חודשיים נהיה פה, ואז יהיה איזשהו פתרון ביניים, לקראת מצב שהלוואי תסתיים הלחימה, והלוואי ניכנס לתהליך של שיקום, כל זה אמור לקחת משהו כמו שנה, ואז מדובר על פתרון ביניים שיביא את כל הקהילה למקום אחר, אולי לצד קהילה קיבוצית אחרת, אולי מדובר גם על ערים בדרום, גם אנחנו רוצים להיות קרובים, בעצם תחשבו על זה שאנחנו רוצים לחזור לעבודות שלנו, שהילדים שלנו רוצים מתישהו לחזור ללימודים, הבן שלי בי"ב, ענייני בגרויות, היה יומיים לפני טסט, רישיון, אז עכשיו יצטרך לעשות את זה באילת איכשהו, אז כל הדבר הזה אנחנו רוצים להגיע כקהילה לאזור הדרום, במקום שיהיה סביר, זה כמובן שוב, לא יהיה הבית שלנו ולא יהיו הדברים שאנחנו רגילים ומחוברים, ורק אז אולי בטווח של שנה נוכל לחזור לבתים שלנו. חייב להגיד שזה נראה לי גם מובן מאליו, אבל לא נוכל לחזור אם לא יהיה שוב תחושת ביטחון, ובתקווה גם ביטחון באמת. תחושת ביטחון הייתה לנו, כי עובדה שבחרנו לגור במקומות האלה, במקרה הזה 1.5 קילומטר מחאן יונס, אבל היא כמובן נופצה לחלוטין. אנחנו חייבים לייצר מצב אחר מאשר השישי לאוקטובר, כמו שאמר ביידן, ואני מאוד מקווה שזה הדבר שיקרה, ואז נוכל להתפנות לשיקום פיזי, לשיקום קהילתי ולשיקום משפחתי, ולחזור בסופו של דבר לקהילות שלנו. בוא נדבר רגע על המצב הנפשי. ילדים, נוער, מבוגרים, זקנים, מה אתם מקבלים איזושהי עזרה? מה המצב הנפשי סביבך, בתחושות? מה התחושות סביבך? אז אני קודם כל רוצה באמת להחמיא, אני גר בנירים בשנה האחרונה, גרתי לפני כן בסדרות כמה שנים, ואני רואה את הפער המאוד גדול, לצערי, אני מחובר והכרתי גם אנשים שנהרגו בסדרות, באופקים, באשקלון משפחתי נמצאת, וגם היא סבלה וסובלת הרבה.
יש פער מאוד גדול בין קהילה מאורגנת, שעם כל המכה הכי נוראית שאנחנו קיבלנו, כלומר, ברור שהקיבוצים והמושבים שהותקפו, באמת עדיין קוברים כאמור את אנשיהם, אבל אנחנו קהילה, ואנחנו מתארגנים כקהילה, לבין משפחות שבורחות, שנסות, שמפונות באופן פרטני. אז אני יכול להגיד שאצלנו באמת, כבר מהיום השני, אני חושב, היה מערך נפשי מאוד מסודר, שמתבסס על מתנדבים, ואני רוצה להעיר שזו בעיה, ואני יודע, הבוקר באמת, כאמור, ישבתי עם שר הקליטה, אז הוא פנה למשרד הבריאות, ובימים האחרונים כנראה התחילו בפנייה להתחיל לממן את הטיפולים האלה. יש לי חברה למשל שהגיעה, היא פסיכולוגית קלינית מאוד נחשבת, הגיעה מלהבים, פשוט סגרה את הקליניקה שלה והגיעה, והיא מתנדבת כבר כמעט 3 שבועות, וזה מדהים, אבל זה לא מקיים, זה לא sustainable לאורך זמן. אנחנו רוצים להשאיר את אותם אנשי מקצוע מעולים שהם כבר בקשר עם הקהילה, להשאיר אותם לטווח ארוך, ולכן צריך שהמדינה תיתן גיבוי לדבר הזה. אז יש מערך, יש מתנדבים, באמת אנחנו מגלים את הישראלים במקום הכי טוב שלהם, של התנדבות וגיבוי וכולי, אבל עכשיו צריך שהמדינה תיתן את הגב. אני חייב להגיד גם משהו לזכות משרד הרווחה, משרד הבריאות, הנה בהקשר הזה, ובריאות הנפש, זה לא פעל כמו שצריך, ואני מקווה שזה ישתפר. משרד הרווחה היה פה פחות או יותר מהיום השני, זה פחות רלוונטי לקהילה כמו נירים, שהיא מאוד מאורגנת בהקשר הזה, אבל מאוד מאוד חשוב לקהילות הלא מאורגנות, וזה קיים, ואני חושב שטוב ששאלת את הדבר הזה, כי אנחנו מדברים על השיקום הפיזי, השיקום הנפשי הוא הרבה הרבה יותר קשה, אנחנו רואים את הילדים שלנו, ביום שני קברנו אבא ובת, בת 17, בשכבה של הבן שלי, של י"ב, וזה היה פשוט קורע לב לראות את מאות הצעירים, הנערים והנערות שצריכים להתמודד, וזה לא לוויה אחת, שהם הולכים מלוויה ללוויה, אין להם מסגרת, אנחנו לא יודעים מתי בכלל, בוודאי באשכול ושער הנגב, יחזרו המסגרות, אז הדבר הזה קורה עליו, ודורש מאיתנו, גם כקהילות, וגם כישראלים מתנדבים, ואנשי בריאות הנפש, המטפלים שציינת, להתגייס באופן שלא ידענו, שיש לנו את הכוחות, אבל אנחנו חייבים להתגייס. מצליחים לישון בלילה באיזשהו אופן? כאילו, או שהכל חוזר פתאום, המראות והפחד והסיפורים והחברים? חלקנו יותר, חלקנו פחות. אני יכול להגיד שבאופן אישי, לא, בוודאי נזרקנו לעולם חדש לגמרי, ובמובן הזה אמרתי, אנחנו די חיים מדי יום, את היום כשלעצמו, אז מצליחים, לא כמו פעם, ויש המון קושי, אבל אני לא רוצה שיתבלבלו, לפחות בנו. אנחנו, גם יש בנו הרבה מאוד כוחות, אנחנו נשענים על הכוחות האלה, וגם על זה שאנחנו רוצים לעזור. למשל, קיבוץ נירים, בקיבוץ נירים נרצחו 5 אנשים ונעדרים 5, ועדיין, זה נורא להגיד, זה כאב נוראי, אבל בקיבוץ נירוז הסמוך, המספרים הם פי כמה וכמה, ואנחנו גם היום, אבל בוודאי בעתיד הקרוב והרחוק, אנחנו נמצא גם את עוז הנפש ואת הכוחות לעזור גם להם. אנחנו לא נהיה רק במקום של לעזור לעצמנו. אז זה גם חלק מהחוסן, של יכולת לעזור למי ש...